כל אחד היה ליצן כשהוא היה בן 4. ילד בן 4 הוא ליצן מושלם. למה הוא ליצן מושלם? ילדים בני 4 הם סופר קומיים בלי לעשות מאמץ. הם קומיים כי הם אותנטיים. ילד הוא הכי פחות חמוד כשהוא עושה חמוד. כשהוא פשוט הוא חמוד והוא מצחיק. ורובנו, כשהפכנו להיות בני 14, הביקורת החברתית גרמה לנו להיות ממוצעים. כי אנחנו מודאגים ממה יגידו. ילד בן 4 לא מעניין אותו מה יגידו. ואתה צריך להיות בן אדם מבוגר, שכבר היה ילד בן 4, שכבר היה ילד בן 14, ושיכול להסתכל על שניהם מבחוץ. התהליך הוא מאוד לא פסיכולוגי, הוא מאוד מתוך תנועה, מתוך פעולה. כשאנחנו מדברים על ליצנות, אנחנו לוקחים את הדוגמה תמיד של צ'רלי צ'פלין, גם אסי כהן. תמיד נותן את המצ'ואיסט חסר הטקט והגס. הפעם קוראים לו שאולי ופעם קוראים לו שמעולי. בסופו של דבר יש להם דמות אחת. וכל אחד מאיתנו יש בתוכו דמות אחת קומית, פרסונה שלך כשהיא במיטבה. גם כשאתה מופיע כרקדן או סתם עומד מול קהל ונותן הרצאה, השאלה הזאת היא מי הדמות שמציגה את המיומנויות. ואצל כל אחד הדמות היא אחרת. אתה מגיע לדמות הזאת דווקא מתוך שחרור ולא מתוך לחיצה. אנחנו מתנהלים בצורה אותנטית, ואז הקומדיה פשוט קורית לנו. כל תרגילי הליצנות מכניסים אותך לבעיה. זה מה שהליצן עושה, הוא נותן מקום לכישלון, והוא משחק עם הבעיה. ואז הקומדיה מצחיקה בלי מאמץ. That's what it's all about.